זה היה קשה מאוד. אני מיד הבנתי, אני פתחתי את החלון, אמרתי להם, אתם לא באים לבית שלנו. והוא צעק, הוא אמר לי, את מורנו? אמרתי לו, כן, אבל אני לא רוצה להיות מורנו. תודה רבה שהגעת אלינו היום. אני ממש מעריכה את זה. וברשותך נחזור ליום, לאותה שבת, השביל העשירי. איפה אתם הייתם? מה היה שם? ומה קורה שהקפיצו פתאום את איתי? בשבת הזאת, זו הייתה שבת עד לרגע שקראו לי איתי. אחת השבתות הכי שמחות בבית שלי. וואו, באמת? ההורים שלי היו אצלי בשמחת תורה. מכיוון שהקלה של איתי גל, ההורים שלה גרים באדרת, אז בעצם איתי וגל, מאז שהם התחתנו, כל שבת הם היו באדרת, כדי להרוויח את המשפחות, גם שלהם, גם שלה, גם שלנו, לראות את האחיינים שלה, ובאותה שבת, כמו כל שבת, הם היו באדרת, הם הלכו לבית הכנסת, יחד עם אבא שלי, עם בעלי, עם משה, עם הבן שלי הייתה, אנך של איתי הצעיר. הם חזרו הביתה באורות. עשינו קידוש, חלנו ככה תערוכה, בישלתי כל מה שהוא אוהב. היה חג, זה היה חג, זה ממש הייתה תחושה של חגיגה. חג ומשפחה. כן, כן. ובבוקר בעצם התעוררנו ליום קשה מאוד, כמו כל עם ישראל. לא כל כך הבנו מה קורה בהתחלה, עד שבעצם איתי התחיל לקבל טלפונים. שהוא בעצם במגלן, נכון? שהוא בחיים שלו הפרטיים, כשהוא השתחרר מהצבא, הוא הפך, הוא עבר סם עיוני, ובעצם עבד בשירות הביטחון. צעיר, נמרץ. והוא קיבל גם טלפון ממגלן, שזאת בעצם היחידה שהוא היה בה בזמן הצבא, והקפיצו אותו כאיש מילואים. איתי היה נגביסט של הצוות, הכלי נשק הזה שיש לו משקל... 30 קילו, לא? 30 קילו לתופים, וואו. ששם בעצם יושבים כל הכדורים האלה, והוא זה שבעצם אמור לראות. יחד עם האחרים כמובן, אבל לתגבר את הירי. ביום רביעי, סליחה, ביום שבת. יום שבת בבוקר, מיד הוקפץ. הוקפץ גם למגלן וגם לשירות הביטחון. היה לך קשר איתו כל הימים האלה? עד שקרה מה שקרה, יום רביעי? בעיקר עם איתי, באירועים כאלה, צריך להיזהר מלהפריע. כי הוא צריך להתרכז, הוא רוצה להיות... המשפחה היא מאוד קרובה לליבו. אז זה השכה דעת, והוא גם אמר מראש, אל תפריעו, אל תהיה, זה, אני אכתוב לכם. התכתבנו, בעיקר התכתבות, בוואטסאפ. עברנו את יום שבת, ראינו את הזוועות, ראינו את הדברים הלא אנושיים האלה. והיה נראה כזה שעובר יום ראשון, ועוד הם לא הולכים לשום... משהו עוד לא מגויסים למשהו שאולי מסכן חיים. זה היה נראה כזה יותר רגוע, יום שני, יום שלישי, ובקשר איתו הוא אומר, בינתיים אנחנו מעגל שלישי, אנחנו עוד לא מתגייסים ממש... כלומר, אפילו לא הלך ממה לחשוש. כלום. באופן אישי, שאני בן אדם דאגן יחסית, לא דמיינתי לעצמי, הוא גם נתן לי תחושה מאוד טובה שהכל בסדר. יום רביעי בבוקר, אחרי שמשה כבר סגר אותנו בבית שלושה ימים, כי הוא הבין שהמצב במדינה קשה, אמרתי לו, תקשיב, בוא, צא, תעשה משהו. אתה תשתגע ככה. ואז הוא החליט שבאמת הוא יצטרף לאיזושהי יחידת ניוד של לעזור בדרום קצת. יחידה של אזרחים שמגיעים עם הנשק האישי שלהם, עם ג'יפים. הוא לקח איתו את הבן שלי, את איתן, בן 19. הם חברו
הקבוצה הזאת, נתנו להם משימות, לקחת את האוטובוס הזה מפה, ללוות אותם פה, הוציא אנשים מהבתים, בעצם פינו את הדרום לאט לאט, כי כנראה באמת התכוננו ללוחמה יותר משמעותית. ופתאום קראו להם לברור חיל, לקחת אוטובוס שם בדרום. הם מגיעים לתחנה שם, תחנת הדלק, ופתאום איתן, הבן שלי, אומר למשה, וואו, תראה, כל הצוות של איתי. כל הצוות של איתי, והנה איתי. וחיבוקים ונשיקות, זה היה נראה כאילו הם קבעו שום דבר, לא הייתו שום קשר, פשוט הוא היה מופתע. דניאל קסטיאל, החבר שלו, המדהים הזה, הבחור הזה, הוא אמר, בוא נצטלם. אז יש תמונה שלהם שם, של שלושתם, של משה, של איתי באמצע, של איתן. תמונה ש... של פרידה בעצם, כי באמת 40 דקות אחר כך הוא נהרג. 40 דקות אחר כך? כן. 40 דקות אחר כך, אחרי שהם נפרדו, בעצם הם המשיכו, גם הם מאוד מיירו, הבן שלי ובעלי, כי חיכה להם אוטובוס שצריך לפנות. הוא הרגיש בעלך? כן, כשהם יצאו משם, הוא שלח תמונה בקבוצה המשפחתית, הוא כתב לפקוט. על התמונה הזאת, לפקוט, והוא אמר לבן שלי באוטו, זה לא סתם שפגשנו אותו, זה מפגש פרידה, משהו כאן לא הגיוני. וואו. מה הסיכוי שבדיוק בדקה הזאת נגיע למקום הזה, בדיוק הם יהיו שם, כאילו... איתן לא היה בשבת בשמחת תורה, הוא לא היה, הוא היה במכינה באלי. אז בעצם זה גם היה איזשהו סוג... מפגש פרידה בשבילו, כי הוא לא היה איתנו בחג. הם הרגישו את זה גם בחיבוק, בזמן החיבוק, או שרק אחרי שהם עלו לאוטובוס? לא, איתן לא הרגיש. איתן אמר לו, אבא, אתה פסימיסט, די, אל תראה שחור, מה קרה לך, הם נראים במצב רוח טוב. זהו, וככה בעצם התגלגל היום. מה קרה אחרי הבנקות? חזר הביתה, אנחנו לא ידענו כלום. אבל הוא הבין שמשהו, בעלי הבין שמשהו קורה בזיקים, אבל... שיש לך ילד במלחמה, אתה יכול להיות הכי שחור בעולם, ואתה יכול להגיד לעצמך, אוקיי, עבודה אישית, כי כשאני חושבת על אמהות שהילדים שלהם עד עכשיו נלחמים, אני שואלת את עצמי, כאילו, מה הייתי עושה אם איתי היה עד עכשיו נלחם? זאת אומרת, ברור שהייתי מעדיפה שעד עכשיו הוא יילחם, אבל תחושה הזאת של יקרה משהו, ואני הבא בטוב, אולי דפקו לי בדלת, כל אמא חיה את זה היום, אלא אם כן היא באמת אישה שמסוגלת אחרת, זאת אומרת, זה לא כל אימא, אני לא אוהבת לדבר בהכללות. יש אימאות אחרות שזה יותר בסדר, לאט לאט, ולא נכנסים לסרטים. אני מניחה שאם הבן שלי היה היום בעזה, זה היה קשה מאוד בשבילי, ברור שלא כמו עכשיו, אבל סוג אחר של קושי. באיזשהו שלב, אפילו אכלנו ארוחת ערב, משפחתית כזאת, כל היה נראה כאילו... ניסינו שהכל יהיה בסדר. עדיין לא חשבתי כלום, ממש שום דבר. את לא יודעת שום דבר, כלום. גם אחרי שבא לך אמר לך שהוא מרגיש אבל משהו. אבל זה בא לי אחר כך, ובגדול. בסביבות 12 וחצי הלכנו לישון כדי לראות, להתחיל את היום למחרת. אני מורה, עבדתי בזום. זה היה רגעים מאוד, מאוד קשים, כי אתה מחליט שאתה לא הולך לישון עד שאתה לא רואה איזה עוד חיים. ואין עוד חיים. ובאיזשהו שלב נהיה 1:30 בלילה, ופתאום יש לנו בבית הזקה פנימית של הבית, שאם מישהו בא מבחוץ, הזקה התחילה לפעול, ובעלי כבר בדיוק נרדם. זאת אומרת, זה היה בדיוק השנייה שהוא נרדם, אז אמרתי לו, תשמע, יש הזקה בחוץ של הבית, כאילו לא בחוץ. אז הוא אומר, מה את אומרת? טוב, בטח איזה כלב, חתול, לא דמיינו לעצמנו כלום. אז זה קמתי. אמרתי, אני אלך לראות מה קורה, ככה זה. וראיתי את הבן שלי, איתן, בחדר שלו. אומר לי, לא יודע, ראיתי פה מישהו מסתובב. אז אמרתי לו שזה לא יהיה איזה מחבל. מה זאת אומרת מישהו מסתובב? כאילו, מה הולך פה? 1:30 בלילה, לא צהריים. ונעמדתי בחלון יחד איתו, והבת שלי שהייתה הרגע עמדי, את 22, היא אחרי איתי.
כמה גם באה לראות מה קורה. עמדנו בחלון, והם הגיעו. זה היה קשה מאוד. אני מיד הבנתי, אני פתחתי את החלון, אמרתי להם, אתם לא באים לבית שלנו. והוא צעק, הוא אמר לי, את מורנו? אמרתי לו, כן, אבל אני לא רוצה להיות מורנו. גם ככה נזכרתי קצת אחורה. 17 שנים קודם. היינו בים המלח, בחופשה משפחתית, אחרי חודשיים שלא נשמנו, כי עמנואל היה בצבא, במלחמה, ואח של משה, עמנואל, אח של משה בעלי, וגם אז הגיעו אלינו למלון, דפקו לנו בדלת, גלגל חוזר פעם שנייה. וואי, פעם שנייה. אתה עוד לא מאבד את זה, בא לך זה, כאילו סרט. זהו, בקיצור, זה... מה קורה שם? שאת אומרת, אנחנו לא רוצים לפתוח את הדלת, לא פותחים. אנחנו צועקים כמו משוגעים. כולכם הבנתם? בינתיים מי שהיה ער זה רק שני הילדים ואני. ואז כשמשה שמע את הצעקות, הוא חושב שיש מחבל. הוא הגיע מנשק שלו, גלגלנו, בינתיים... הכל קורה נורא מהר, אבל זה נראה לך... נצח. נצח. הלכתי לשירותים להביא טישו, הסתכלתי על עצמי במראה, ואמרתי לעצמי, לא, זה לא קורה לי, אין לי כוח. וחשבתי עליהם, על אלה שעומדים מאחורי הדלת שלי, ומסכנים איזה תפקיד, אלוהים אדירים. זהו, ירדתי... בשארית כוחותיי למטה, פתחתי להם את הדלת, אפילו לא שאלתי מונה, רק זה היה לי ברור, לפי איך שהם היו נראים. משה ירד, הוא היה, זה היה רגעים קשים מאוד של ה... לא דיברנו על זה בעצם עד היום. לא דיברנו על זה, עד הרגע הזה, אני חושבת שלא דיברתי על זה, כי... בדרך שירדתי במדרגות, נזכרתי במרים פרץ, שאמרה שהיא לא פתחה להם בפעם השנייה את הדלת מיד, כי רצתה את השנייה הזאת שלפני. שלפני שהחיים שלה שוב משתנים, היא הכירה את זה. גם אני הכרתי את זה, ברור, לא כמו ילד, ו... אבל הדפיקה הזאת שאתה מכיר אותה היא נוראית. זה כאילו פלאף, כל העולם שלך משתנה בשניות. פתחתי את הדלת, נכנסו, היו צריכים להגיד את המשפט שהם צריכים להגיד. חרב עלינו עולמנו. היו כמה שעות שלקחת שבעצם היינו בהר הרצל עד שקברנו את איתי. ואני כן רוצה לשתף במשהו אחד שקרה לי בהר הרצל. הרגשתי שכאילו... זה או אתה נידון למוות כשאתה מלווה את הילד שלך בהלוויה. פתאום הבנתי מה זה הלוויה, אתה מת. אתה הולך להלוויות, אתה מלווה את זה, אבל שזה הילד שלך. לא יכולתי לראות את הארון, לא רציתי לראות אותו, לא רציתי כלום. אני פשוט רציתי להבין שזה חלום רע. ו... אז זה או שאתה כאילו קבור יחד איתו בתוך הקבר באותם רגעים, או שאתה רואה אותו ושהוא מחייך אליך וכאילו... אתה מקבל תפקיד. כאילו, המנעד הזה, מהר מאוד היה ברור לי, שזה או 100 בחיים החדשים שלי אלה שעומדים להיות, או 0. זו תובנה שמהר מאוד קיבלתי אותה. זאת אומרת, או אני שוקעת בתאומות הייאוש, צוללת, או שאני פשוט בוחרת לחיות ולראות את השלושה ילדים האחרים שלי. ואת בעלי, ואת עצמי, ואת ההורים שלי, ואת האחים שלי, ואת המשפחה. זה לא משפחה אחת. כל מי שנשאר כאן. כל מי שנשאר פה, ועם המון שאלות. את יכולה לספר לנו מה קרה בעצם לאיתי? מה היה שם מחבלים? איזה תקרית בדיוק הייתה? הם, אחרי שהם נפרדו מבעלי, הם יצאו כנראה לעשות איזושהי משימה טכנית,
הם היו, לפי מה שהבנתי, אני מקווה שאני מדייקת שוב, מה שאספנו מהמידע, הם היו 5 כלי רכב צבאיים, אחד מהכלי רכב האחרונים היה לו פנצ'ר בגלגל, כנראה משהו מכוון, שעשו להם המחבלים שחיכו במערב. הם נעצרו, ובעצם שני הרכבים הצבאיים שהתקדמו, איתה היה באחד מהם, דניאל קסטיאל היה, עידו קסלסי, אלה הבחורים שגם באמת הסתערו, ופגשו את המחבלים פנים מול פנים, נלחמו כמו אריות. הם גם הרגו הרבה מחבלים. הם הרגו, אני חושבת, שוב, 8 מחבלים, משהו כזה. איתי הרג גם, עמד עם, כאילו, רק שם עם הנגב שלו, עשה את העבודה, מה שנקרא. יש חבר בשם קדמי שהוא נפצע, הוא בעצם ראה את כל התקרית הכי מקרוב, כי הוא היה ליד איתי. אז הוא זה שסיפר לכם? הוא זה שסיפר לגל, אני לא הייתי מסוגלת ללכת אליו לשמוע, זה קצת כואב מדי. לשמוע איך הבן שלך נהרג, זה כבר בשבילי יותר מדי. אבל באמת, מה שהוא סיפר לה זה שהוא הסתער ראשון, הוא הבין שיש את המחבלים, הוא גם ראה אותם ראשון, ובעצם הם הגנו על החברים. 5 נפצעו שם, זאת אומרת, הם ספגו, זה לא... הוא נפל, ועוד שהוא נפל, הוא המשיך לראות. הוא היה פצוע מאוד קשה, הוא קיבל כדור לאדלסת, ועד שפינו, ועד שזה, הוא בעצם, לא היה לו סיכוי לשרוד את זה. קסטיאל נהרג במקום, דניאל, וקסלסי היה פצוע ברמה שהוא אפילו תקשר. אבל כשהוא הגיע לבית חולים, היה לו שטף דם, וככה הוא מצא גם את מותו. יש משהו שקרה יומיים לפני כן, שבעצם איתי התקשר למשה בעלי ואמר, אין לנו אפודים קרמיים, וסטים קרמיים, אתה חייב למצוא לנו. לאיתי באופן אישי היה וסט שלו. דאג לחברים שלו. ברור, כמו תמיד. ושיגע לבעלי את השכל. אתה מוצא, לא משנה מאיפה וזה, ובאמת הוא מצא בערב של יום שני, הגיעו 17 או 18 וסטים קרמיים לכל מי שלא היה, ו5 מהם ניצלו בגלל הווסטים. בזכות הווסטים מהם. צדיק הילד. אז בלי להרגיש, אני חושבת שמשה בעלי נלחם יחד איתו. ממש. אם זה להביא את הציוד, אם זה לבוא להילחם בדרך שלו, לא דרך גיוס, אבל הרגיש צורך להיות חלק מהקרב הזה, שבסוף הבן שלו מצא את, הבן שלנו מצא את מותו. תודה, ספר לנו קצת על איתי. איזה ילד הוא היה? אז איתי זה הבן הבכור שלנו, בן 24. כל יום הולדת הוא חגג בחיים שלו, כולל את היום הולדת של 24. כמה חברים, אם את יודעת, זה אצלנו, תמיד אצלנו, הבית גדול, זה כיף. מה התכונה שהכי אפיינה אותו? הדבר שהכי אפיין אותו זה שתי תכונות מאוד עיקריות שלו. זה אופטימיות מטורפת, אבל לא, אבל היא ברמה, אופטימיות הגיונית, זאת אומרת משהו שהוא הגיוני. כן. והתכונה השנייה שהוא לא ויתר לעצמו על כלום, ולאט לאט הוא גם לא ויתר לאחרים על כלום. זאת אומרת, הוא התחיל לבנות להם גם כן את, את היכולות שהיה לו. הוא עבד מאוד קשה על אם הוא החליט משהו, הוא עושה אותו עד הסוף. אז אלה שתי התכונות שלו. העיקריות, השמחת חיים, האופטימיות, לצד זה שאני לא מוותר לעצמי. וואי, כמה אפשר ללמוד מהתכונות האלה. ממש, לקחת את זה לעצמנו, לסגל את התכונות האלה. את יכולה לשתף אותנו בהחלטות שלך? יש לי משפחה. יש לי ילדים. יש לנו חיים, אנחנו... שוב, כמו שאמרתי קודם, זה אותה נופל וזהו. או שאתה פשוט מבין, שאתה ממשיך. אחת ההחלטות הייתה לחזור לעבודה, אומנם לא למשרה של פול טיים, כי גם בסוף השכול זה הרבה דברים שאתה עושה בשביל השכול. אז חזרתי לעבודה, יש לי כיתת חינוך, ילדים מקסימים,
היא סגנית מנהלת בבית ספר. יש לי הרבה עבודה שם, זה לא קייטנה. ועכשיו אתם רוצים להקים, נכון? בית כנסת. כן, אז קודם... רוצה לספר על המיוחדות? אז אני רוצה להתחיל בהחלטה נוספת שלי, זה היה בעצם שאנחנו מנציחים, ואני מעודדת כל אמא שכולה שמדברת איתי להנציח. אנחנו צריכים, המשפחות השכולות, להנציח, כי בסוף סיפורים על הבחורים האלה, הם אלה שיתנו לנו את הכוח להמשיך לחיות פה אחר כך. ממש מסכימה. כי המלחמה הזאת שעוד לא מסתיימת, ואנחנו לא יודעים מה ילד יום, היא מאתגרת. אז בינתיים, ההנצחה שעשינו, הראשונה זה מצפה לזכרו בהדרת. הילדים שלי, בעזרת גל, הקלה, קימו מצפה מדהים ויופיו על כל עמק האלה. וגם עכשיו אנחנו החלטנו שהתחלנו. בהקמת בית כנסת, שלב השלט כמעט מסתיים. הבית כנסת הוא גם בשביל אמנואל, גם בשביל איתי, לזכרם, שם יקום דמם. זה נקרא עם אחד, העין זה אמנואל, אחד זה, א' זה איתי. הרעיון של הבית כנסת נבע מזה שאיתי מאוד אהב להתפלל גם אשכנזי, גם ספרדי. וגם אימנו, היה להם כל כך הרבה חברים, כל עם ישראל. כל מי שאת רוצה, כל מי שאת מדמיינת, היו חברים שלהם. ובית כנסת שהרעיון הגדול שלו, שבעזרת השם נצליח להעמיד אותו בצורה אורתודוקסית, גם את הרעיון שלו, זה שהתפילות בו יהיו גם ספרדים, גם אשכנזים, לפי סידור שמאחד בין הספרדים לאשכנזים. זאת אומרת שבערב שבת תהיה תפילה שהיא גם וגם. יהיה לחונה רננה, ויהיה גם לחד דודי, ופעם זה יהיה ככה, ויהיה כל פעם בהתאם, וואו. אבל הסידור יהיה בנוי, וזה לא תהיה התפילה לפי החזן. זאת אומרת, היום כשאני באה לבית הכנסת בערב שבת, עם החזן אשכנזי, התפילה אשכנזי, וגם תלוי. אז זה הרעיון בגדול, ו... שזה בעצם סידור חדש שאתם... סידור חדש, כמובן, צריך, יהיה לו ליווי אורתודוקסי, ונראה ביחד איך אנחנו עושים אותו כמובן הלכתי, ומקווים שנצליח לעמוד את זה, להעמיד את הבית כנסת. אמן, אמן, זו הנצחה מדהימה. כן. כל כך מיוחדת ומבורכת. וואו, בעזרת השם, שנזכה לקחת איתנו את התכונות האלה שכל כך הפיינו אותו. את ההתמדה ואת הנחישות ואת האופטימיות ואת האחדות, הרצון לאחדות. אהבת הארץ, אהבת האדם. איתי אהב הכל. אין דבר שאיתי שנא. אני ראיתי איך הבת שלך הקטנה, בת 10 בסך הכל, איך היא מדברת עליו. וואי, לא יכלתי לעמוד בפני זה, ממש. זה כשהייתי, היה בשבילה הכל, כן, הכל. כן. כשהייתי בת 42, בת 41, בעצם גיליתי שאני בהיריון. כשהגעתי לעשות את האולטרסאונד, אז שאלתי את הטכנאית, מה, בגיל כזה, כאילו, מה קרה לך? לפני רגע יצא פה מישהי בת 46, איזה, כמה ילדים יש לך? אמרתי לה שלושה. אז היא אומרת לי, אז הנה הרביעי יגיע, ויהיה לך שולחן עם ארבע רגליים, וזה יהיה יציב. לא דמיינתי שהשולחן לא יהיה עם ארבע רגליים. אבל מישהו אמר לי שגם שולחן עם שלוש רגליים, הוא עומד. כן. שולחן עם שלוש רגליים, גם עומד. בעזרת השם, שנזכה לראות אותו. תכף ממש בגאולה האמיתית והשלמה. קיצב הרבה שוכני אפר, והוא בתוכם. הוא יקום בתחיית המתים, בעזרת השם. וזה שוב יחזור להיות שולחן עם ארבע רגליים. אמן.